לפני שנראה תביעה מעניינת על האשמת נתניהו, איפה זה מופיע בתורה, אם זה משמעותי או לא, אז נראה מה שחזל מבטיחים לנו, אין בן דוד בא עד שיכלו שופטים ושוטרים מישראל, כמובן חלק, סנהדרין צדיק ח' ב', אפשר לראות שם, לראות הרבה חדשות שכבר לפני יותר מ-2,000 שנה חזל ידעו. אם כן, הפסוק המפורסם בישעיהו, והשיבה שופטה כבראשונה, ויועצייך, כן, בסדר שיש יועצים בישראל. כבר התחילה, אחרי כן נקרא לך, עיר הצדק, עיר הנמנה. נו, כנראה שיהיה מצב כזה שיכירו בישראל שהשופטים והיועצים כנראה לא כל כך אנשי צדק. טוב, לא ניכנס לזה, רק נראה מה התורה אומרת. אם אין, מה התורה אומרת באמת על העניין? וכן חיפשנו, דבר ראשון ככה אנחנו, שזה האשמת שקר, רק לדעת אם זה נכון, האשמת שקר של נתניהו או לא. אם כן, דבר ראשון מה שהביא אותנו לחפש עוד, בגלל שהאשמת שקר שאתם רואים פה, זה המינימלי בכל התורה, כלומר בתורה יש רק עוד פעם אחת האשמת שקר, והמינימלי הוא האשמת שקר הזאת. לא, חשבנו אם זה מופיע עם נתניהו, פגישת טובה, לא יומן, בדיוק מופיע נתניהו, השמת שקר של נתניהו, ומה הוא? לא, כנראה שזה מרמז את ראש ממשל ישראל, והמעניין שיש פה גם משיח, כנראה זה בדיוק מה שראינו, שאחד מהסימנים של ביאת המשיח זה שהשופטים, היועצים, השוטרים גם כנראה, יתחלפו, יחליף אותם, כנראה יתברר שאין הרבה אמת וצדק בעניינים האלה של המשפט. כן, מופיע פה באמת משפט מעניין, מופיע פה המשפט, המשפט, מי זה שולט למשפט? מרץ, שמאל, ומעניין. יכול להיות גם פה באמת בן ישי, שמתוך זה יצמח בן ישי, גם היועץ מופיע פה, כן? יכול להיות המעניין ביותר כמובן, שיש פה בפירוש הזה עלילה, לא ספק, אחרי כל כך הרבה שנים למסור לך מחתיכת שוחד, שכנראה זה לא שוחד, בכל זאת, זה לא יאומן, אם אחד באמת יש להשאיר מישהו, אז האשמה בולטת מיד, כמו שאחרים. בכל זאת, איך שלא יהיה, זה נראה לנו, אנחנו לא אנשי פוליטיקה כמובן, אנחנו רק עוסקים בקודם בתורה, עובדים קצת ספרים על השם הקודש, אבל כשראינו את האשמת, שקר, פעם אחת בתורה מינימלי, פעמיים בתורה, עם נתניהו ביחד, שזה עלילה, ביחד עם זה מתאים גם לחזל שאומרים משיח, וידוע שכוחות השמאל, זה לא נגד התורה, נגד הקדושה, והיועצים שנתחת הלחץ שלהם, ככה אומרים, בכל זאת, תופעה מעניינת, עלילה, אם כן, טבלה מעניינת ומשמעותית, ובאמת תקווה שסוף סוף נגיע למשיח, וכל הכוחות הרעים שלצדנו פוגעים בתורה, בשבת, בקדושה, גם בתי כנסת, אני לא יודע מי זה, אבל כמה פעמים כבר ראינו את זה, ראש חזיר על בית כנסת, אנטישמיות בישראל, נו, מה פלא שיש אנטישמיות בעולם, אם כן, יש להם ממי ללמוד, אם כן, טבלה מעניינת,